trying to follow the client schedule. And I'm just going to say a few words in English. And then the rest of the meetup, the slides will be in English, but the speech will be in Hebrew. I unfortunately do not speak Hebrew yet. Sorry? Yeah, 2 words. There's only 2 words I know, but which are very helpful, is makore and sababa. So sometimes I use them together, and I say makore, sababa. People think I don't speak Hebrew, but I don't. So welcome to this meetup. It's about, you know, to tell you more about how you can penetrate the opportunity in China. There's a huge opportunity for those of you who want to chase the China dragon, and it's a path that hasn't been very much traveled. And today we can tell you about, you know, some people who've actually done it, like Lia and Ilan, who can actually tell you how it's done, and Itamar, who can actually tell you who've been there, who've been through that jungle, and who've come out the other end victorious, and they can tell you how. So today, for you guys who want to use the Alibaba Cloud, who want to get into China, we have an exclusive offer for you. First of all, as an enterprise, we'll give you $1,200 to play around with our products. But also for those of you who have a real, tangible project in China, we're happy to come half a day on site with you guys to give you some technical help with your project. And we can also give you further credits on a case-by-case basis. So please don't hesitate to... So please, if you want to learn more, please don't hesitate to take a picture of this. This is my email. I'm a business development manager with Alibaba Cloud. This is my solutions architect, Olivier, who's here as well tonight. And together we can help your project become a reality. And with that, I'm going to hand over to Ilan Chemla, who's going to tell you more about the story of Visualead and Kubernetes. So how he set up his cloud in China. Thanks. Okay, d'abord les Brit. Shalom lekulam, ma kore, on va dire ça va. אז לפני שאני מתחיל, אני רוצה להכיר קצת מי אתם, איפה באתם. אל תתרשו, כאילו זה המשחק, דברים לידיים. אז מי הגיע רק לאכול פיצה? רק הוא הבין את זה. רצינות. למי, היום אנחנו נדבר על קוברניטיס, על איבה בקלות, אז למי יש כבר רקע, ידע בקוברניטיס? מעולה. אנשי דאב-אופס כאן, מפתחים. יפה. עוד שאלה אחת, למי יש כבר ביזנס בסין, או בדרך להקים ביזנס בסין? יופי. מורי. אז אני אילן צ'מלה, אני ראש צוות פה במינפה פה כאן באליבאבא. אני לא צריך להגיד לכם, אתם כבר יודעים, אליבאבא זה חברה ענקית. אוקיי, חברה שהיא מאוד data-driven, מאוד חשוב לה, cloud, ספציפי לקומפיוטינג, ספציפית machine learning וקומפיוטינג. וכאן במעבדה, חלק מהאחריות שלנו הוא לבנות את הכלים שקשורים לטריינינג, לאינפרנס ריקורדינג של machine learning, וזה חלק גם מהאחריות של הצוות שלי, ה-Web and Infra. אנחנו בונים את הכלים, את ה-Web Application, את ה-Cloud Tools, כדי לעזור לחוקרים להיות יותר יעילים. חוקרים נמצאים גם כאן, גם בסין, וכשהם לא יבזבזו זמן על תשתיות. אז אני אציג קצת את הפרויקט, אחד מהפרויקטים שלנו, ואז נדבר על Alibaba Cloud, על ה-Kubernetes ב-Alibaba Cloud, נדבר על ה-Great Firewall. אנחנו לא אוהבים את ה-Great Firewall, אוקיי? הוא כאן כדי להקשות עלינו.
ואני אסביר למה. ואז כמה טיפים וטריקים אז איך לפרוס אפליקציות בסין. אז בואו נתחיל עם קצת קונטקסט. אנחנו כאן מתעסקים בכל מה שקשור למשין לרנינג. אוקיי? חלק מה זה אומר ממש בפשטות, יש לנו את הטריינינג פלו. יש בעיה, יש תמונות, ואנחנו צריכים לאמן מודל כדי להוציא קלאס מהתמונה. בואו נשחק את המשחק. יש לנו תמונות של כלבים ומאפינס. אז מי שאתם רוצים להגיד לי כאן למעלה אם זה מאפינס או כלב? מי חושב שזה כלב? שאני בא מה לא להגיד. אז זה מאפינס, נכון. אז מה בגדול העבודה של החוקר הוא לרכז דאטה ואז להשתמש בזה כאינפוט לסקריפט של אימון של רשת ואז להוציא פרדיקטד מודל. לא נצלול עכשיו לגבי אלגוריתמיקה, אבל מה שחשוב לי, אני כאיש דאב-אופס, כאיש של קלאוד, זה להבין, אוקיי, מה האתגרים כאן? האתגרים זה שהמחשב של החוקר הוא לא מספיק. הוא לא מספיק כדי לעבוד עם בצורה הזאת לאימון. אני צריך לפעמים GPU, כמה GPU. אני צריך לדאטה סט, אנחנו מדברים פה באליבאבה, סין, זה סקייל מטורף, אוקיי? והמחשב שלי הוא לא מספיק. אז מה עשינו? באנו ואמרנו, אוקיי, בואו נבנה פלטפורמה כדי לעזור לחוקרים לנהל את האקספרימנטים שלהם, את הג'ובים שלהם. אז עכשיו, חלק מהדברים שאנחנו בודים הם פנימיים, וחלק מהדברים הם כבר מספיק בשלים כדי לצאת החוצה. כמו BI, זה Platform for AI. אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל אם אתם בתחום ומעניין אתכם, אז תסתכלו עלי במקלאר. אז אוקיי, עכשיו יש לי את הסולושן. היוזרים שלי הם הרוב בסין, אז אני צריך לפרוק לו פרוביידר בסין. אליבאבה כאן, אליבאבה קלוד, עוזר על זה, זה קלוד פרוביידר שהוא בינלאומי, אבל הפוקוס שלו הוא סין. יש לו כמה רג'ונים בסין, והוא קלוד פרוביידר כמו שאנחנו מכירים, אם יש לכם ידע באמזון. הוספתי פה עבודה עם כל השירותים של אמזון. אז יש לנו באליבאבה קלוד מה שקשור לקומפיוטינג, מה שקשור לנטוורקינג, VPC, לוד בלנסינג, סטורג', דאטאבייסים, דברים יותר מתקדמים כמו סרברלס, דאטאבייסים של SPL, NoSPL. מה שחשוב לנו היום זה כל מה שקשור לקוברניטיס, והקונטיינר רג'יסטרי של אליבאבה קלוד. אז לפני אני אסביר בקצרה למי שעדיין לא השתמש בקוברניטיס, מה זה קוברניטיס? אז קוברניטיס הוא open source, הוא פלטפורמה לניהול קלאסטר של קונטיינרים. זה open source שבא מגוגל, שמהתחלה הוא היה כלי פנימי, שאז נקרא בוב, והם הוציאו את זה החוצה, שזה היה מספיק בשל. מה זה עוזר לנו? היום האפליקציות שלנו הן כבר לא פשוטות. זה לא רק מונוסרוויס עם ווב אפליקיישן והדאטאבייס שלו בשאר אף אחד. יש לנו היום כמה מיקרוסרווים, כל אחד יש לו את ה-requirement שלו, וקוברניטיס עוזר לנו לענות לשאלות. לשאלות כמו, אוקיי, איך אני עכשיו פורס את כל הקונטיינרים שלי? יש לי 20 סרוויסים, אני צריך לפרוס את זה בשרתים. הסרוויס הזה צריך ריקוויירמנט כזה, הסרוויס הזה צריך את זה, יש לי אחד עם GPU, CPU, איך אני מוודא שכל הקונטיינרים הם תהיו תמיד באוויר, איך אני עושה deployment בצורה של blue-green deployment, והקוברניטיס הוא כאן כדי לעזור לנו. אז אוקיי, עכשיו אני יודע, אני אשתמש בקוברניטיס ואני רוצה לפרוס את זה בסין. אז מה אני עושה? במקום לבוא ולפתוח שרת בעצמי, ידני, כמה שרתים, את המאסטר והתקין קוברניטיס עם הקוברלט, קודלמין וכו', ואז לחבר אותם, לפתוח לוד בלנסר ועוד כל מיני דברים ידני, אני יכול להשתמש בממשק של אליבאבה קלוד,
של קונטיינר סרוויס לקוברנטיס. מה זה בעצם עושה? עוזר לי לעשות הכל במקומי. אני עצלן, אני רוצה להשתמש בקלוד ובכל מה שפס וקוברנטיס הסרוויס הוא כאן. זה הממשק, אני פשוט נכנס, מכניס את השם של הקרסטר שלי, בוחר את הרג'ן, יכולים לראות כאן, אז יש לנו המון רג'נים באסיה, אבל גם לא רק, ופשוט Enter. במקומי, הוא פותח VPC, הוא פותח את ה-Load Balancer, הוא פותח את המאסטר, הוא מתקין מה שצריך, הוא מחבר את הנודים, יכול, אופציונלי, אתם יכולים להוסיף פלאגין של לוגים, פלאגין של אוטוסקיינינג כדי לעלות ולהוריד שרתים on-demand, וזהו. עוד ממשק לדוגמה, זה הממשק, אוקיי, אני עכשיו רוצה להוסיף, יש לי נוד אחד, אני רוצה להוסיף עוד נודים, וזה הממשק, כל מה שאני צריך לפרור, זה אוקיי, יש לי את ה-instant type, איזה סוג של שרת אני רוצה, כמה אני רוצה, submit וכסף. עכשיו, אוקיי, יש לי את הקוברניטיס, אני מקבל בסוף את הקוב קונפיג, אני מתקין על השרת שלי, על המחשב שלי הלוקלי, סליחה, ואני צריך לפרוס את הסרוויסים בסין. אני כותב קוב CTL apply משהו, וזה תקוע. למה זה תקוע? בגלל ה-Great Firewall. מה זה ה-Great Firewall? מאוד דומה ל-Wall שאתם בבקגראונד של משחק הקס, למי שראה, בפני ספוילרים היום. אז כאן כדי לנתח את כל הטראפיק שיוצא ונכנס מסין. אוקיי? הוא כל בקשה, הוא בודק את ה-URL, הוא בודק את הטסטים, הוא בודק מאיפה זה בא, לאן זה הולך, כדי לראות אם יש דברים לא חוקיים. איך זה משפיע על העבודה שלי, היום-יומי. אז אתם יודעים, רוב ה... באפליקציות שלנו, רוב הזמן אנחנו משתמשים באופן סורסים. שזה בפייתון, אז מורידים דברים עם פייפי. שאנחנו עובדים מול דוקר, אז יש לנו את האימג'ים שאנחנו רוצים. גיטאב, ומי שג'אבסקריפט, אז NPM, כל הדברים. כשאני נמצא בסין, או כשיש לי שרת בסין, זה עובד מאוד לאט, או שזה פשוט חסום. אז איך אני מתמודד? אנחנו נדבר על כמה טיפים. הראשון, אולי טריוויאלי, זה להשתמש במירור. מה זה מירור? זה עותק של הרג'יסטר הרשמי שנמצא קרוב לקלסטר שלנו. לדוגמה כאן, יש לנו כאן שני קבצים, קונפיגרציות לדיפלוי של ג'וב, קוברנטיס אחד שאני משתמש, אני רוצה לפרוס בקלסטר שלנו שנמצא בפרנקפורט. ואחד שאני משתמש, שאני רוצה לפרוס בקלסטר שלנו שנמצא בשנגחאי. מה ההבדל? רק את השם של הדוקר אימג'. בצד שמאל, אין לי פרפיקס כי הוא משתמש ברג'יסטר הרשמי, ובצד ימין, אז הוספתי את הלינק לרג'יסטרי מסין. ואז זה מקטין משמעותית את זמן הפולינג של הדוקר אימג'. אז זה היתרון כאן. היתרון זה להוריד את זה ממש מהר, שזה לא יהיה חסום, זה פשוט שאני אוכל לבנות את הדוקרים שלי. מה החסרונות? הסבון הראשון זה כשזה לא תמיד, הם לא תמיד מעודכנים. יכול להיות שיש איזו גרסה חדשה של פייתון, של נמפי, לא יודע מה, שנמצאים כבר, זמין כבר ברג'יסטרי הרשמי, אבל בסין הוא לא זמין. לוקח לו כמה ימים, כמה שבועות, לפעמים לא מגיע, הם קופסים, אז יכול להיות ממש, זה ממש חיסרון. הדבר השני, זה כשאין מירור לכל דבר. היום בסין אין מירור לגיטאב, ואני צריך את גיטאב, אני צריך להוריד דברים מגיטאב, אוקיי? ואין לי שם מירור, אני צריך להתעסק ואני צריך לתפור, תמיד יש פתרונות, אני יכול לתפור בעצמי, להשתמש, יש, לא יודע אם אתם זוכרים, יש לי אליבאבא קלאוד, יש להם את השירות הגיטאב שלהם, קוד ריפוזיטורי, כן, קוד אליום. אז אני יכול בעצמי לחבר את שניהם ולעשות סינקים בין הגיטאב שלי לקוד אליום ואז להשתמש בזה. החיסרון השלישי זה כשמה שאז ראינו קודם, זה מחייב אותי לתחזק שני קבצים של קונפיגרציות, שני דוקר פייל, שני קוברנטיס, שני
וזה לא נוח, פשוט לא נוח. כי אני יכול לבלבל, לשכוח משהו אם אני צריך להוסיף. אז זה לא פתרון מושלם. מה אפשר לעשות? אולי לא קלביד. או שאני מריץ דוקר ביד על המחשב שלי על הקל, או שאני פותח שרת מחוץ לסיק בפרנקפורט, נגיד, או בלונדון, ואז מריץ שם דוקר ביד, האימייל מוכן, ואני דוחף את זה לאליבאבא קלוד, לשנחאי, לקונטיינר רג'יסטרי. אז מה היתרון כאן? היתרון, אין מירו, לא צריך להתעסק עם זה, אפשר לקמפיין ממש מהר, ואני שמח. מה החיסרון? זה כשהפוש, מה שאמרנו, יש את הגרד פיירוול ביניהם. אז הפוש יכול להקשות עליי, והפוש יכול להיות ממש ממש איטי. לדוגמה אצלנו, האימג'ים הם 6 או 8 ג'יגה, כי זה עם דרייברים של אינווידיה, אז זה לא עוזר. גם כאן יש פתרון. יש פתרון שנקרא CEN, באליבאבא קלוד, שזה טאנל בין שנגחאי לפרנקפורט, לדוגמה, שיכול להעביר דאטה בצורה הכי מהירה. אבל מה אני ממליץ בסוף? אני ממליץ להשתמש בבילט אוברסיס של ACR. ACR זה אליבאבא קונטיינר רג'יסטרי. מה הוא עושה? כל מה שאמרנו עכשיו, הוא עושה במקומנו. אז אני פותח את הריפוסטורי, אני מחבר את ה-GitHub, את ה-Bucket, GitLab, אני מחבר את זה לקונטיינר רג'יסטרי, ואני לוחץ על הכפתור build overseas. ואז מה שאמרנו עכשיו הוא עושה את זה. הוא פותח שרת, או יש להם כבר שרתים, משתמשים בשרתים שהם מחוץ לסין, שם עושים את הדוקר build, ואחראים על לדחוף את זה חזרה לסין. עם ה-CEN. עשינו ניסוי, אנחנו תפרנו בעצמנו עם ג'נקינס, דיפלוימנט, שמעביר, ואז השתמשנו בזה, ואצלנו זה היה בין שעה וחצי לשעתיים, ממש רנדומלי, בגלל הגרד פיירוול, וכשהתחלנו להשתמש בזה, אז זה הקטין משמעותית, וזה לקח פחות מ-20 דקות. ויש עוד כלים כשמדברים על דאטה, כן. זה עדיין עובר דרך גרייט פיירוול או שזה... יש טאנל, יש להם טאנל, מלוכה, שהם יכולים להעביר דאטה בין שני רג'ונים שלהם. אבל זה עדיין כביכול עובר דרך, זאת אומרת יותר מהר כי זה... אני מניח שכן, יש להם איזה... יופי, אז תודה רבה, תודה שאלה הראשונה, יש עוד שאלה? מעולה. אוקיי, אז רק טייקאווייז, מה למדנו היום? למדנו שהתקשורת עם סיב לא כזה קל, בגלל הגרייט פיירוול. אבל יש כלים, אנחנו יכולים, לדוגמה, להשתמש במירורים. אם יש לכם כבר קלסטר של קוברניטיס, שכבר רץ מחוץ לסיב, אז אתם יכולים בקלות לפתוח עוד אחד באליבאבא קלוד ולדחוף שם את הקלסטר של הקלסטר. גו שיינה. בסוף, אליבאבא קלוד, היתרון שלו, שזה הפוקוס, הוא סין. והם יודעים את הקשיים שלנו, הם יודעים על הגרייט פיירוול, והם פתרו את הפיצ'רים ואת הכלים כדי לעזור לנו, כמו ה-CEN, כמו ה-Build Overseas וכו'. תודה רבה. שאלה. כן. הונג קונג היא בתוך הפיירוול? לא, מחוץ. מחוץ. כן. יש גם איזה פאסט בין הונג קונג לשם? כן, כן, אפשר גם. אבל אפשר גם מפרנקפורט, אפשר כל רגע, מכל רגע. מחוץ לגרייט פיירוול, לפיירוול. אתם נותנים שירותים כמו של אקמל בנושא הזה? CDM? כן, כן, יש. של אליבאבא? של אליבאבא, כן. כן, יש להם שירות גם של CDM. אני חושב שרשמתם לי גם אנשים. תודה רבה. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות. אתם יכולים למצוא אותי בלינקדאין, טוויטר, מה שאתם רוצים. יש גם חלק מהחבר'ה שלנו כאן, אתם יכולים לשאול אותם. אני מנצל את ההזדמנות. אנחנו היינו רק 6 אנשים, אנחנו נותנים ממש מהר. אנחנו תמיד מחפשים טלנטים, ספציפי לציד, בק-אנד, דב-אופס. אז אם יש לכם איזה משהו, תפנו אליי. תודה רבה.